שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר, ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי בעצם לדון על נושא שמתעורר הרבה מאוד והוא מאוד מאוד חשוב, והוא בכל הקשור להזמנת בת זוג או בן זוג זרים מחול הארץ, ולדרישה של משרד הפנים שבן הזוג הזר יצא ויוזמן. משרד הפנים כמעט תמיד, כאשר זוג הולך למשרד הפנים ומבקש לפתוח תיק, דורש מבן הזוג הזר לצאת, ואז שהוא יוזמן לארץ. הנוהג הזה של משרד הפנים בעצם עומד בניגוד לבגץ סטמקה, אשר קובע שבני זוג זרים שפותחים תיק פה בארץ, ושהדרישה ולפיה בן הזוג הזר יצא ויוזמן, היא דרישה לא סבירה, מהסיבה הפשוטה שאיך יבחן משרד הפנים את תקינות הקשר אם בן הזוג הזר נמצא בחול. ולאור זאת, נקבע בבגץ סטמקה שבני הזוג יכולים לשהות פה בישראל עד אשר יקבל משרד הפנים החלטה לגבי הבקשה שלהם לפתיחת תיק חיים משותפים. אלא מה? שהקביעה הזאת בבגץ סטמקה לא מגבילה את רשויות ההגירה למנוע כניסה מנך תחילה לבן זוג זר של אזרח ישראלי. ובן הזוג הזר של אזרח ישראלי לא יוכל לטעון על בסיס בגץ סטמקה שמשרד הפנים צריך קודם לבחון את הבקשה פה בארץ, כי אותו בן אדם בכלל לא נמצא עדיין בארץ, והוא כרגע נמצא תחת הסמכות של ביקורת הגבולות, שרשאית לדחות ולסרב כניסה לארץ מכל מיני טעמים. הוא מסרב כניסה לארץ מטעמים של חשש להשתקעות, אם הוא חושב שאין לבן אדם מספיק כסף, הוא חושב שאותו בן אדם רוצה לעבוד פה באופן לא חוקי, הוא חושב שיש לאותו בן אדם כל מיני אינטרסים ומניעים אחרים שהם לא תיירות, שאותו בן אדם מטייל יותר מדי, ואם הוא חושב שיש לאותו תייר בן זוג ישראלי, הוא יכול למנוע ממנו כניסה מלכתחילה, מהסיבה שהוא אומר שהוא חושש להשתקעות. ולכן מאוד חשוב להבין את שני העקרונות האלה. אם יש זוג שנמצא פה בארץ והם שניהם פה בארץ, אז משרד הפנים לא יכול לדרוש את היציאה של בן הזוג הזר, ואותם בני זוג רשאים להמתין בארץ עד שיבחן משרד הפנים את הבקשה שלהם ויקבל החלטה בבקשה שלהם. ולפיכך מאוד כדאי לבני זוג שנמצאים פה בארץ להמתין עד אשר יוסדר המעמד של בן הזוג הזר לפני שהם יוצאים, מאחר ואם הם יצאו, משרד הפנים יוכל לדחות את הכניסה לארץ של בן הזוג הזר, ולא ניתן יהיה להסתמך על בגץ סטמקה ולחייב את משרד הפנים להכניס את בן הזוג הזר. ובמצב כזה בן הזוג הישראלי צריך להמתין עד לאישור הבקשה לחיים משותפים של בן הזוג הזר, ואם משרד הפנים ידחה את הבקשה, אז בזמן שבן הזוג הזר נמצא בחול, בן הזוג הישראלי צריך להגיש ערעור, להגיש ערר לבית דין העררים, אולי לערער על ההחלטה של בית הדין העררים בפני בית המשפט המחוזי, ותהליכים כאלה לוקחים זמן, אולי הרבה זמן, אולי שנים אפילו. ולכן, תעשו לעצמכם טובה, אם שני בני הזוג נמצאים בארץ, מוטב שתמתינו כאן בארץ עד שתסדירו את המעמד של בן הזוג הזר, ושרק לאחר מכן תתכננו את הטיסות שלכם שוב לחו"ל. תודה רבה על הזמן שלכם, ואתם מוזמנים לפנות אלינו עם כל שאלה או הבהרה בנושא.